דרור, מה קרה? אני יכול לישון פה הלילה. אתם נפרדים? צחק עלה. יעשו מה שהם מבינים. באת בשביל לדבר על דור? לא, מה פתאום באתי לדבר על דור? אז לדור יש מישהי. מי זאת הכלבה הזו? קוראים לי עומר, אבל אני לא בתסריט. אנחנו ההורים של דור. פיפי. אתה ישנת פה נפס? את יודעת מה זה פומו? אמרתי יולו. מתכוונת יאללה. סמים. סקס. אני ויצחק עליהם מקפידים על לפחות פעם בשבוע. טושי. מה קרה לעולם הזה? זה לא סיפור עליכם בכלל. רציתי לשמוע על אמא. אמא! את עברת פה כל גבול! אתם צריכים להיות ביחד. אמא שלך השתגעה לגמרי. אמא של דור, יש מצב את עושה לו גזלייטינג? מה היא אמרה? משהו בקשר לתאורה.